שלום רב וברוכים הבאים לסרטון הדגמה קצר של מערכת מודל. הפעם נעסוק בהוספה של משימה מקוונת. ראשית יש לעבור למצב הפעלת עריכה. נבחר לנו יחידת הוראה, נושא, בו אנו מעוניינים להוסיף את הפעילות. הוספת פעילות. הגשת טקסט מקוון. ראשית נזין את הכותרת. כותרת זו תופיע בדף הראשי של הקורס לעיני הסטודנטים. הנחיה קצרה. נבחר דרך בה נשתמש להגדיר ציון. ניתן להשתמש במדרגות הערכה אשר נקבעו מראש. אפשר שלא לתת ציון, ואפשר לתת ציון בכל מספר מ-1 עד 100. נבחר ציון מ-1 עד 10. הגשה אפשרית מתאריך, אני מונע. עד תאריך, גם את זה אני מונע, לשם ההדגמה בלבד. מנע שליחת תרגילים באיחור, כן או לא. להרשות הגשה מחדש, כן? האם לפתוח דיאלוג ביני לבין הסטודנט, ביני המרצה לבין הסטודנט. הוא מגיש, אני מעדכן, מתקן, שולח בחזרה, הוא מעדכן, שולח אליי בחזרה, וכן הלאה וכן הלאה. האם לאפשר מצב כזה, כן או לא? אני משאיר לא. התראות למורים בדואר, האם אני כמרצה יקבל התראה בדואר כל פעם שסטודנט מגיש או מעדכן את המטלה? כן או לא? האם אני כמרצה יכול לכתוב הערות פנימיות על ה... תוכן, על העבודה, על התוצר שכותב הסטודנט? כן או לא? אני הייתי מעוניין שכן. וההגדרות הכלליות המצויות בכל רכיב של מערכת מודל, אם אנו נמצאים במצב של קבוצות, אוסף קבוצות, זמין רק לחברי האוסף, האם הרכיב עצמו, הפעילות עצמה זמינה או מוסתרת, ו... שתי הגדרות הקשורות למתן ציונים, לא נזין בהם דבר בשלב זה. שמור את השינויים וחזור לקורס. קיבוי מצב עריכה. שימו לב, נוספה משימה מקוונת חדשה, כתיבת מאמר קצר. סטודנט יכול להקליק עליה. פה תופיע ההנחיה. כעת מוצג לנו תיאור שהמצב הנוכחי, לא הוגש עדיין שום תרגיל. ניתן לערוך את ההגשה שלי. כסטודנט, כאן אני כותב את המאמר, אותו אני נדרש להגיש. בסיום, שמור שינויים והגש. כמרצה, אני יכול לצפות בכל ההגשות אשר נשלחו על ידי סטודנטים על ידי בחירת הקישור הבא, קליק על הקישור. שימו לב, זו רשימת הסטודנטים. במידה וסטודנט היה מגיש, פה באחת העמודות היינו יכולים לראות את ההגשה שלו. כדי לצפות בהגשה ולתת לציון, יש להקליק על ציון. פה תופיע ההגשה של הסטודנט, המאמר שהוא כתב. ניתן להעיר בתוכו הערות.
נניח שהייתי רוצה להעיר הערה באזור הזה, הייתי מסמן, מעמיד את הסמן באזור הזה ולוחץ על המרקר וכותב את שלי. שמור שינויים ושליחה. שימו לב, כדאי לתת ציון לפני השליחה, אך אין זו חובה. שמור שינויים ושלח. כן. עדכון אחרון, הציון שנתתי, ההערה. כאשר מספר תלמידים אינם מגישים את המטלה, ניתן לסמן אותם ולשלוח להם הודעה כדי לעודד אותם לשלוח את המטלה לפני זמן סיום ההגשה. כדי לתת ציונים באופן מהיר, בלי להקליק על כל קישור, יש להקליק על האזור הזה, אפשרו נתינת ציון באופן מהיר, שמור העדפות. כעת יוספו לנו משבצות על יד שמו של כל סטודנט, והאפשרות לתת ציון לכל עבודה. אני חוזר לדף הראשי של הקורס. זו הייתה מטלה מקוונת. באופן דומה, קיימות מספר מטלות נוספות. ההגדרה שלהם די זהה. הגשה של מספר קבצים, הגשה של קובץ אחד, הגשה לא מקוונת, זו היא מטלה שאין להגיש בה לא קובץ ולא תכנים, בדרך כלל משמשת לתת ציון בקורס. המטלות הבאות לא מתורגמות. הראשונה, peer review, הערכת עמיתים, והשנייה, team, זו הגשה בקבוצה, בצוות. סטודנט אחד מגיש עבור מספר סטודנטים, הציון שמתקבל מחולק לכל הסטודנטים. Peer review, סטודנטים מעריכים אחד את השני בהגשות שהם מציגים למרצה, גם קבצים וגם הגשות מקוונות. אלו הם סוגי המטלות אשר קיימים במערכת מודל זו. לסיום, כיבוי עריכה, בברכה ובהצלחה.